נקודות בפול חולון. בוודאי, ניסה לסגור לו את השמאל, עשה את הטעות שלו, סיפרון ומאנש. חליף וויית מאבד, העבירה היא של מי? של וויית, וויית מודה. הכדור ברח לוויית ובירידה החזיק את הגרון של קלייבן. זו עבירה תוקף, וזה קלייבן שהולך, רוסברג שהולך עכשיו לקו, תראו את זה. אמרנו, קליף וואי, זה לחיות או למוד איתו. אם הוא אצלך בקבוצה